מוכנות? כן! לקרוא מצב תנועה אחת. נוחות? כן! טוב! סטופ! די, ידיים למעלה עם דלבותה. בצה שלי. נוחות מה לעשות? כן! טוב! פעם אחת, יותר חזק, להוציא אוויר. אני לא רוצה עוד חתולים, אני רוצה עוד נמרות. ניקול! יופי, שתי שורות הצידה. זוג ראשון למרכז. יופי, על הזוג שלי. Go, Mirny! Go! Woo! Woo!